מהדוכן. רק מלחמה נגד חפים מפשע. להוריד אותו מהדוכן. זה מה שאתם עושים. להוריד את חבר הכנסת עודה מהדוכן. הדבר האחר שאני רוצה להגיד, שאתם לא יודעים כמה אני רואה אתכם חלשים. אתם אנשים חלשים. חלשים מאוד מאוד מאוד. אחרי שנה וחצי על מלחמה שהרגתם בה 19,000 ילדים, 53,000 תושבים, הרסתם את כל האוניברסיטאות, את כל בתי החולים, ואתם, אין ניצחון פוליטי. אתם מרגישים שאין ניצחון פוליטי, לכן משתגעים. למה אתם משתגעים? למה אתם חלשים? למה אתם עצובים? למה אתם לא שמחים? למה? בגלל שאין ניצחון פוליטי. רק מלחמה נגד חפים מפשע. להוריד אותו מהדוכן. זה מה שאתם עושים. להוריד את חבר הכנסת עודה מהדוכן.